צמיחה במסע החיים. איתי נווה פרץ, בכל יום שני, בשעה 19:00, ברדיו החיים הטובים. היי, שלום לכם, מאזינים ומאזינות יקרים, כאן, בארץ, בעולם, מאזיני הפייסבוק. ושוב איתכם, אני נווה בן שבת פרץ, בתוכניתי צמיחה במסע החיים, ברדיו החיים הטובים. בתוכנית שלי אנחנו בעצם עושים את המסע שלנו, כל מיני מקומות שלנו, מקומות שנוגעים בנו בחיים, מקומות שאנחנו נוגעים בחיים, מקומות שאנחנו יוצאים מתוכם, ואת הכל אנחנו עושים מתוך הפנימי שלנו, מתוך היכרות עם עצמנו, היכרות של דברים שעברנו, היכרות של החיים שאנחנו עוברים, ויאללה בואו נמשיך במסע המדהים הזה שלנו. בתוכנית הקודמת דיברנו, דיברנו על אושר, הקיים אושר. אז בטח הרבה שאלו ושאלו אותי, שאלו את עצמם, אז מה עושים כדי באמת להיות מאושר? הרי אין אושר קולקטיבי, יש את האושר האישי שלי. מה זה האושר האישי שלי? האושר האישי שלי זה התשוקה לחיים. המשהו הזה שעושה לי טוב, המשהו הזה שאני נהנית ממנו, הרבה משהוים האלה, הרבה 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 דברים קטנים, שבסופו של דבר גורמים לי להרגיש טוב, גורמים לי להרגיש נפלא, גורמים לי להיות אני וליהנות מהאני הפנימי שלי. אז מה הם הדברים? והאם יש דברים שהם כוללניים? האם יש דברים שאני יכולה לבוא ולומר לכם, חבר'ה, הדברים האלה הם כן, אלו הם דברים אוניברסליים, דברים קולקטיביים, דברים שהרבה אנשים יכולים לחוות אותם ולהרגיש איזושהי תחושה של סיפוק בחיים? אז כן. אז יש כמה דברים, והיום נדבר ככה, ניתן כמה טיפים. אחרי שדיברנו על מה זה האושר, ואני מזכירה שבאמת האמונה שלי שלא קיים מושג כזה אושר בגדול. אושר מורכב מהרבה הרבה הרבה הנאות קטנות של החיים, וכמובן שהנאות שלי הן לא הנאות של מישהו אחר. אם אני נהנית מדבר מסוים, לאו דווקא מישהו אחר נהנה ממנו, אבל אני צריכה להכיר מה הם הדברים שגורמים לי להיות מסופקת ושמחה. אז אושר הוא בעצם דבר מאוד חמקמק, שכולנו שואפים לזכות בו. ופעמים רבות אנחנו מתקשים לתפוס אותו, ואפילו עוד יותר מכך לשמור עליו. כאשר אנחנו הצבנו לעצמנו איזושהי מטרה או יעד, והגענו ליעד הזה, עבדנו קשה והגענו ליעד הזה, משום מה אנחנו מרגישים איזושהי תחושת סיפוק רגעית, וזהו. למה אנחנו לא מצליחים לשמור עליו, להישאר בתחושה הזאת, להישאר ברגע הזה? בזמנים קשים שאנחנו נמצאים בהם ולחוצים, רבים איתנו תופסים את האושר כדבר ארטילאי, שמסתתר מאחורי תלוש המשכורת הבא למשל, או העבודה החדשה, או העלאה במשכורת, או הבן זוג הבא שאני אכיר, כל מיני כאלה. אבל בפועל, כידוע, כסף למשל לא יכול לקנות, הוא לא יכול לקנות שום דבר, או לזמן רב, או בכמויות גדולות. נראה כי אושר קשור ליכולות כלכליות פחות ממה שאנחנו עשויים לחשוב. ויותר מכך, הוא תלוי בעצם באנשים שסביבנו. שימו לב, כמה פעמים אתם מסתכלים על בן אדם שמצבו הכלכלי מצוין, האם הוא מאושר? אתם בטוחים בכך? נראה לכם. לא תמיד. הבן אדם הזה באמת מאושר, שתשבו אותו ווואלה, תראו בן אדם מסופק מחייו. האושר הוא תלוי באמת באנשים שסביבנו, האופן שבו אנו חיים את חיינו, התחביבים שמעסיקים אותנו, ועוד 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 הרבה דברים. עכשיו, אספתי, ליקטתי כל מיני רעיונות ודברים, גם מניסיון אישי שלי, וגם דברים ששמעתי ממחקרים של פסיכולוגים, ובכלל, חקרתי אנשים, שאלתי מה גורם להם לחיות חיים מאושרים יותר, בדרכים שלא צריך לשלם עליהם. אם לא הבנתם, הכוונה שלי שלאו דווקא למי שיש כסף, זאת אומרת בדרכים שלא צריך להיות עשיר כדי להיות בהם מאושר. אז פה נראה מהם הנקודות שאנחנו צריכים להתמקד בהם ולהשקיע בהם ולפתח אותם יותר.
קודם כל, לחייך. לחייך יותר. לצחוק, לחייך. ניסיתי להשיג משהו, לא מזמן ביקשתי משהו שקשור לעבודה שלי, אז אמר לי מישהו שאני לא מכירה אותו בכלל, כי זה מקום עבודה חדש, ואני צריכה להתחיל להתארגן על כמה דברים, אז הוא אמר לי, החיוך שלך? החיוך, זה שנכנסת עכשיו עם חיוך, ואמרת את כל מה שאגיד לך עם חיוך, וואלה, תקבלי את זה. אז אמרת, החיוך שלנו, הוא המראה שלנו, והרבה פעמים, זה שאנחנו מחייכים לעולם, העולם מחייך אלינו בחזרה, ומחייך אלינו במקומות שאנחנו צריכים. ואם אנחנו מרגישים מדוכדכים, או סובלים מיום קשה, אנחנו צריכים לעודד את עצמנו על ידי המחשבה הפשוטה, על אדם, מקום או מצב שגורם לנו לחייך. אני לפעמים מצאתי אפילו שיטה, שאני אפילו נזכרת בסיטואציה שהצחיקה אותי. או באיזשהו קטע או בדיחה שצחקתי מהם, ואני מכניסה את זה במצב הזה, שאני נמצאת מדוכדכת או בלי מצב רוח. הפעולה הזאת של חיוך גורמת להרגשה טובה. אפילו מדובר בחיוך מלאכותי או מאולץ, שכרוך ככה להפעיל את שרי הפה שלנו, עדיין הדבר הזה גורם לתחושת אושר וסיפוק. וכל המחקרים שנערכו מראים שצחוק וחיוך תורמים לתחושה מאוד טובה של, עם עצמנו. ולא יודעת, קראתי לא מזמן על הנושא הזה שאומר שפעולת שרירי הפנים מובילה לזרימת דם רבה יותר לעונות הקדמיות של המוח, והפעילות הזאת גורמת לשחרור של דופמין, שהוא אחד הכימיקלים במוח שאחראים על הנאה. אז וואלה, לא סתם חיוך מורכב, אבל חיוך אמיתי גורם לנו לתחושה של הנאה. אז יאללה, קחו את זה ותתחילו לחייך, לא משנה למי, למה, חייכו, מה אכפת לכם? לא עולה כסף לחייך, נכון? אז בואו נחייך. עוד דבר שחשוב זה לחבק את הטעויות שלנו. אנחנו טועים בלי סוף. כן, יום שלם אנחנו עוברים, אנחנו נמצאים עם אנשים, עם ילדים, עם בני זוג, אנחנו טועים בכל מיני דברים. אף אחד מאיתנו לא מושלם בעצם, וזה כל כך טבעי שאנחנו עושים לא מעט טעויות. והכחשה שלנו לגבי הטעויות הנעשות, או הלחימה עם האגו הזה של עצמנו, רק הופכים אותנו לאומללים ומדוכדכים, ואנחנו חוסמים בפנינו את האפשרות של למידה שיכולה לעזור לנו לצמוח ולהשתפר. לאמץ את הטעויות שלנו במקום להתכחש להם, זה אחד הדברים שהכי יעזור לנו לסלוח לעצמנו. והיתרון בכך הוא שגם אנשים אחרים עשויים להתייחס אלינו טוב יותר כתוצאה מכך. ניתן להסביר זאת באמצעות אפקט הנפילה. מין תיאוריה בפסיכולוגיה חברתית שגורסת שטעויות גורמות לאנשים מוכשרים להיראות אנושיים ונגישים יותר לאחרים. ולכן הן מחזקות את הקשרים שלהם עם האחרים. זאת לעומת אנשים שנראים מושלמים מבחוץ, אולם למעשה הם מצויים במלחמה מתמדת עם עצבן, כיוון שהם שופטים את עצמם בחריפות. אז אני הייתי במקום הזה. אני הייתי במקום הזה, שכל פעם שהייתי טועה, או מגיעה למסקנה ועושה ביקורת ומשוב על עצמי, ומגלה שטעיתי טעות מאוד חמורה, הייתי ממש קשה עם עצמי. קשה עם עצמי, כי חשבתי תמיד שאני תמיד צריכה להיות מושלמת, וכל מי שרואה אותי ומכיר אותי, המשפחה, החברים, אין כזה דבר שאני טוענה וטועה, אין מצב, וזה דורש ממני כל כך הרבה אנרגיות וכוחות בשביל לשמור על המצב הזה שאני לא טועה, וגם אם טעיתי, הייתי צריכה להילחם בעצמי עם הטעויות האלה. היום אני במקום אחר. אני מסוגלת לבוא ולומר, טעיתי. טעות. הייתי כאן לא בסדר. אני בן אדם, אני אנוש. אני טועה, וזה בסדר לטעות. ויותר מכך, למדתי לקחת את הטעויות שלי, ולחבק אותם ולאהוב אותם, כי הם חלק מהצמיחה שלי. כל טעות שלי שטעיתי, הצמיחה אותי. בעצם, הרעיון הוא ללמוד מהטעויות, לקבל אותם, לחבק אותם, להגיד תודה, תודה שהייתם כאן, תודה שהערתם את עיניי.
כי בזכות הטעויות האלה אני מתקדמת ונמצאת במקום אחר בחיים שלי. אז חבקו את הטעויות שלכם, קבלו אותם, ויאללה, תמשיכו הלאה. נקודה הבאה, נלך אליה לפני שנצא לשיר. לתרגל הכרת תודה. אתם יודעים, ביהדות, בתפילה, מה מכילה התפילה? הודיה. בגלל זה אני כל הזמן אומרת, וגם אני כתבתי בספר שלי שאני חושבת שיש הרבה שכבר קראו אותו ודיברו איתי עליו, הספר צמיחה במסע החיים, אני כתבתי שם תפילה אישית שלי. כי אני מאמינה שתפילה צריכה לצאת מתוך האדם, ולא מתוך סידור שמישהו כתב לי כמה שהוא יהיה גאון וגדול. תפילה צריכה לצאת ממני, כי תפילה מכילה בתוכה מצד אחד בקשה, מצד שני תודה על הקיים, ואנחנו לא תמיד יודעים להודות על מה שיש לנו. ולאו דווקא מבחינה, גם לא מבחינה דתית. אז אל תודו לאלוקים אם אתם לא מאמינים בו. אל תודו לבורא שלכם אם אתם לא מאמינים שהוא הבורא שלכם. אני לא יודעת מה, אבל תודו על הדברים שיש לכם. לא משנה איך אנחנו נמצאים, במה אנחנו עוסקים. אנשים תמיד שמחים לגלות שיש להם על מה להיות אסירי תודה. אנשים שיודעים בעצם להכיר תודה, הם אנשים מאושרים יותר. וסובלים פחות מלחץ ומדיכאון. לפעמים קשה לנו למצוא דברים חיוביים בחיינו. אבל מי שמתרגל הכרת תודה, עשו למצוא רגעי שמחה אפילו בדברים הקטנים ביותר, כמו ארוחה טעימה. וואו, לפעמים אני אוכלת משהו טעים, ואני אומר, וואו, תודה, זה היה לי ממש טעים. ספר מעניין. כמה פעמים אמרתי תודה לסופר שאני בכלל לא מכירה? תודה, נתן לי רעיון, תודה על מה שכתבת, תודה על התבונה, תודה, וואלה, כתבת ספר, בי הוא נגע באיזושהי נקודה, תודה. איזה שיעור, ריקוד, תנועה, מישהו שעברנו ברחוב ועזר לי במשהו, אפילו תפס בשבילי דבר קטן שנראה לאנשים כל כך פשוט כמו לתפוס את המעלית שרצנו אליה. או לאפשר לי לעקוף אותו אם נכנסתי במסלול לא שלי בכביש, ולא בכוונה כי רציתי לעקוף, אלא כי באמת הווייז אמר לי מאוחר מדי שאני צריכה לפנות שמאלה. תמיד הקפדתי להסתובב לאדם, להגיד לו תודה עם הראש. כי באמת זה לא מובן מאליו היום שיש אנשים שעושים את המחוות הקטנות האלה שעוזרות לנו. ואני בוחרת... גם אם אני בוחרת להגיד תודה על הרבה דברים, כי אני יודעת שזה לא מובן מאליו. וגם אם אנו לא בוחרים דברים רבים בחיינו, אנחנו האחראים הבלעדיים לבחירה במה למקד את תשומת הלב שלנו. במקום להקדיש את מרב הזמן לדברים שמצערים אותנו, אנחנו צריכים לפנות מקום לאירועים הקטנים והמשמחים שאנחנו נתקלים בהם, על מנת להרגיש מאושרים ורגועים יותר. לקום בבוקר לראות את השמש זורחת. להתעורר. אם אנחנו מתבוננים על זה, להתעורר בריאים, זה לא מובן מאליו. לא כל אדם קם בריא. לא כל אדם קם למקום עבודה, למשפחה, לילדים. לא משנה מה תמצאו, שכל אדם ימצא את המשהו הזה שהוא צריך לקום בבוקר ולהגיד, תודה. תודה על שפקחתי עיניי, השמש העירה. תודה על היום הזה. ובכלל, אנחנו מסתובבים כל כך עם הרבה אנשים. אנחנו צריכים לזכור, להגיד לאנשים, תודה. תודה לילדים, תודה למשפחה, תודה לבורא שלי, תודה במקום העבודה, תודה על כל דבר. הכרת תודה לנו, על היותנו, אנחנו. ועם ההכרת תודה, אני רוצה לצאת לשיר שאני מחוברת אליו, אני שמעתי אותו פעם אחת בפסטיבל שהייתי במדבר, בפעם הראשונה ששמעתי אותו אומר, אז אני מקפידה לשמוע אותו פעם בשבוע. למה? כי המילים שלו, המילים של הרב, אם אני לא טועה, רגע, אני תכף אזכור, אבל את השיר, עלה למעלה, עלה, כנפי רוח, פשוט אחד השירים, שימו לב למילים, עלה למעלה, עלה. יש לנו כנפיים, בואו נעלה כל הזמן, בואו נשתדל כל הזמן לעלות. אז נצא לשיר הזה באהבה.
למעלה עלה, עלה למעלה עלה בן אדם, עלה למעלה עלה. לא אמרתי, נתקע לי לרגע, הרב קוק, מצטערת, סורי, סורי, סורי. מדהים, חכם, גדול הדור. הרב קוק, אז עלה בן אדם, עלה. כל בן אדם, רק תעלו, כי יש לנו כנפי רוח, ישבו על זה. אז היי, למי שמצטרף אלינו כעת, נאוה בן שבת פרץ, בתוכניתי, צמיחה במסע החיים, ברדיו החיים הטובים. כאן בתל אביב אנחנו ממשיכים לעלות, ואנחנו כל הזמן נזכיר לעצמנו רק לעלות, כי תמיד יש לנו לאן. אז אנחנו ממשיכים עם הנקודות שלנו שדיברנו על איך לגרום לעצמנו
בכל זאת, להיות יותר מסופקים בחיים ולהרגיש את התחושת עושר הזה שכולנו רוצים להרגיש, תחושת סיפוק. בואו נמשיך. אז בואו נזכיר לעצמנו שאירועים שליליים הם ברי חלוף. וזה כך. אם תעשו עכשיו לעצמכם סרט, סריקה, קחו מסך גדול, תתבוננו על החיים שלכם, מהיום שאתם מכירים את עצמכם ועד הרגע הזה. ותראו כמה מצבים שליליים עברתם בחיים, מצבים קשים, אירועים. איפה הם עכשיו? חלפו. מכיוון שאירוע שלילי הוא חולף. אחת התחושות הראשוניות שתוקפות רבים שמצויים בעיצומו של משבר, היא שהתחושות שהם חווים לא ייעלמו לעולם. אתם מכירים את זה? נמאס לי, אין לי כוח, וזה לעולם לא ייגמר. עם זאת, ברור שדווקא היחס הזה הוא שגורם להתאוששות מהאירוע להפוך לארוכה יותר. והוא מוסיף למידת האומללות והצער של אותו אדם. זה מוסיף לו. חבר'ה, שימו לב שככל שאנחנו נתקעים באירוע השלילי שקרה לנו ואנחנו מרחמים על צלנו יותר ויותר, אנחנו נתקעים בו והוא הופך להיות יותר קשה. במחקר של דוקטור מרטין זילגמן מצא קשר בין ההכרה בכך שאירועים שליליים הם זמניים ומוגבלים בהיקפם, לבין יכולתם של מי שחווה אותם להתאושש ממחלה, ליהנות מבריאות גופנית טובה יותר ולפתור בעיות בתחומים נוספים. כך שעל מנת לעזור לעצמכם בעצם להישאר בריאים ומאושרים, אנחנו צריכים להשתדל כמה שיותר להבין שכל תקופה שלילית תחלוף בסופו של דבר. כל תקופה שלילית חולפת. וככל שנאמין שהתקופה השלילית תחלוף, כך היא באמת תחלוף מהר יותר, ואנחנו נוכל לחזור לימים רגועים יותר. כי דבר רע לא נשאר תמיד. חשוב. חשוב מאוד לנפש שלנו, גוף ונפש. חשיבה חיובית, אופטימיות, כל כך אופטימיות חשובה לנו, לגוף ולנפש. בואו נקיף את עצמנו באנשים תומכים. במיוחד, אתם יודעים מה? כאשר הגענו למקום שקשה לנו, אם יש סביבנו אנשים תומכים, זכינו. פשוט זכינו, כי אנחנו מקבלים את הקביים, את התמיכה. ולמרות שהחיים הם סוג של מסע אישי של כל אחד מאיתנו, אתם רואים, צמיחה במסע החיים, אנחנו במסע, אנחנו כל החיים שלנו במסע, מרגע שיצאנו לאוויר העולם אנחנו מתחילים את המסע שלנו, זה המסע שלנו, אנחנו במסע. אנחנו זקוקים לאנשים אחרים סביבנו כדי להרגיש שמחים ומאושרים. כאשר נולדנו, אז יש לנו את המשפחה שלנו. אחר כך מתרחב מעגל החברים שלנו. אנחנו ממשיכים הלאה לעוד אנשים סביבנו. מחקרים שנעשו לאחרונה הראו כי יחסים חברתיים הם המנבאים החזקים ביותר לאושר. הרבה יותר מהכנסה כלכלית, שזה, וואלה, שימו לב, שבן אדם שיש לו חיי חברה טובים, הניבוי שלו להיות מאושר הוא הרבה יותר חזק ממי שהמצב הכלכלי שלו מצוין. ממצאי המחקר פורץ הדרך מראה שהשתייכות לחוג חברתי שווה במידת העושר להכפלת השכר במקום העבודה. ולא סתם אתם שמים היום לב לכל הקבוצות החברתיות שנוצרו. קבוצה של רכיבה על אופניים, קבוצת ריצה, קבוצה חברתית כלשהי. היום זה בחברתי, שנפגשים ביחד, ועושים משהו ביחד, והופכים להיות חברים, כי אנחנו גם רוכבים על אופניים, אז אנחנו גם יוצאים לטיולים, ואנחנו עושים פיקניקים, ויוצאים עם המשפחות או בלי המשפחות. הצד החברתי זה אחד הדברים החשובים ביותר, שהרעה החברתית לדעתי זה כל הנושא הזה של הפייסבוק, ואנחנו נשמע על זה תכף איזשהו שיר מדהים של משפט שנאמר שם, מדהים, על הצד החברתי הזה. שבעצם אנחנו, הצד החברתי הזה כל כך חשוב לאושר שלנו ולתחושת הסיפוק שלנו. רכישת חבר טוב חדש שווה לשילוש המשכורת. סליחה, גם זה קורה, התלהבתי.
השורה התחתונה היא של אנשים סביבנו משקל רב שאסור להתעלם ממנו. אז תקיפו את עצמכם במי שעושה לכם טוב, ושחררו את האנשים שגורמים לכם לתחושה רעה. זוכרים שדיברתי, לא יודעת אם יש לי מאזינים חדשים, אז אני אחזור על זה. דיברתי על כל הנושא הזה של אנרגיות. שיש אנשים שגורמים לנו לאנרגיות חיוביות, ויש אנשים שגורמים לנו לאנרגיות שליליות, ואנחנו מרגישים את זה בחברה שאנחנו יושבים איתם. שימו לב כמה פעמים אתם נמצאים עם אנשים שאתם מרגישים, אבל האנשים האלה, לא יודעת, משהו באנרגיות, או שהם לא יודעים לפרגן, או שהם דורשים יותר מדי תשומת לב, או שהם בעצמם אנשים מאוד פסימיים. יש משהו חברתי שלא נעים לי עם חברת האנשים האלה. ואם לא נעים לי, אז אני צריכה לעשות הכל כדי להימנע מחברת אנשים שלא נעים לי איתה. וכן להיות כמה שיותר בחברת האנשים שגורמים לנו לתחושה טובה, שגורמים לנו לחייך, שגורמים לנו לצחוק, שגורמים לנו להרגיש משוחררים, שגורמים לנו להיות אני האמיתי, בלי מסכות, בלי הצגות, בלי להציג את הציקו פעם באור אחר. אני איך שאני, לטוב ולרע. שמקבלים אותי עם המינוסים ועם הפלוסים שלי, שמקבלים אותי כמו שאני. חברת אנשים לא שיפוטית, כי שיפוטיות לוקחת מאיתנו המון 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 אנרגיות. אותם קבוצת אנשים לא שיפוטיים, שכיף לנו איתם, כיף לנו להיות במצבים חברתיים מסוימים. בן אדם אוהב לרקוד, תרקוד בן אדם, תרקוד על העולם, תרקוד בחיים שלך, תהנה. בן אדם אוהב לטייל, לראות נופים, צא. ראה, בן אדם אוהב לחתור, לשחות, עשה, עשה, זה עושה לך טוב. עשה את מה שעושה לך טוב. עושה לך טוב לעשות את זה בקבוצות של חברה, עשה. תהנה, תקיף את עצמך באנשים תומכים. שאתה גם יודע שכאשר קשה לך, או רע לך, או נכשלת, או לא משנה מה, שימו לב, האנשים האלה הם תומכים, הם לא אנשים מעכבים, הם אנשים שיקבלו אותך איך שאתה, בכל מקום ובכל מצב שבו אתה נמצא. כיף. כיף לחשוב על החברים האלה, ככה שכל אחד ידמיין בתוכו עכשיו את החברים הטובים שיש לו, את הדברים שהוא עושה איתם, זה כיף. זה כיף, פשוט. הלאה, לימדו להגיד את המילה לא. העיקרון הבא, הוא עיקרון פשוט מאוד. לומר כן לאושר, פירושו לא לאנשים שחוסמים אותו. אנשים מאושרים באמת יודעים לסרב לאנשים, לרעיונות או צורות התנהגות שאינם עומדים בקנה אחד עם האמונות שלהם. להסכים למה שכולם סביבכם אומרים ודורשים מכם, פירושו להרגיש לחוצים ומאוימים. בן אדם לא צריך כל הזמן לרצות את הסביבה שלו. הוא לא יכול לחיות בתחושה של ריצוי. צריך לרצות את הסביבה, לרצות את האחר, לרצות את כולם. איפה אתה כאן? מה שמשאיר לכם פחות זמן ומשאבים שתוכלו להקדיש לעצמכם. למרות שמובן שאיש מאיתנו לא יכול לעשות רק את מה שמשרת את המטרות האישיות שלו, אנחנו חיים בתוך איזשהו עולם, לא? אבל אנחנו צריכים לנסות לפעול בצורה זו כלפי התחומים שיש לכם שליטה עליהם. לפני שאתם מתחייבים למשהו או למישהו, שאלו את עצמכם, האם זה יגרום לכם להרגיש טוב יותר? אם התשובה היא לא, אז סרבו בנימוס. אתם יודעים, כמה פעמים אני נתקלת באנשים שלא יכולים לעשות משהו, או שזה מאוד קשה להם וזה דורש מהם. ואני אומרת להם, אז למה אתם עושים את זה? כי לא נעים לי להגיד לא. כי אני לא יכול לסרב. אפילו, מצבים אפילו של משפחה, שמישהו מבקש מכם טובה. סבא, סבתא, סבתא שלא מרגישה, אתם מבקשים ממנה לשמור על הנכדים כמה ימים, והיא מסכימה כי לא נעים לה להגיד לא. או שמישהו רוצה בדברים הקטנים להתארח, ואתם לא יכולים להארח כי אתם לא מרגישים טוב, ואתם מתביישים להגיד את המילה. לא, לא יכולים. אנשים צריכים לכבד אתכם, אנשים שאוהבים אתכם, אנשים שמוכרים אתכם, צריכים לכבד אתכם ולדעת שאם אתם אומרים לא, יש סיבה לכך. יש סיבה לכך, כי אתם באמת לא יכולים, כי אתם לא נמצאים במצב שאתם יכולים לתת את הדבר, או להעניק, או לאפשר, או להגיד כן. אנחנו לא יכולים לחיות כל הזמן בתחושה של לרצות את האחר. אנחנו צריכים קודם כל להרגיש טוב עם עצמנו, וכאשר אנחנו נותנים ועלינו לתת, כי אני בעד נתינה,
נתינה מתוך הלב, נתינה שבאה מתוך מקום של יש, נתינה מתוך מקום של להעניק לאחר, לגרום חיוך לאחר. כן, אני צריך לעשות את זה, אבל אני צריך לעשות את זה לא ממקום שאני לא יכול ואני מרגיש לא בנוח להגיד לא. אני צריך לעשות את זה מתוך מקום שבאמת אני רוצה לתת. ואם האמירה היפה הזאת שלנו, שאנחנו צריכים ללמוד גם להגיד לא, ולהגיד את כל האמת, אנחנו צריכים להיות אנשים אמיתיים. אמיתיים קודם כל עם עצמנו, וברגע שאנחנו אמיתיים עם עצמנו, אנחנו אמיתיים עם הסביבה שלנו, וכך מכירים אותנו וכך אוהבים אותנו הרבה יותר, ואנחנו אנשים הרבה יותר מאושרים, מסופקים בחיים, שאנחנו גם יודעים לעמוד על שלנו. אז נצא לשיר של שלמה ארצי, האמת, באהבה. צדק אף בין הידיים אני עומד בגבול בת ים לבד והאמת מתעתעת בי מחסה דמעות רוצה לחזור אל הבית בו מזמן התחלתי כמו ילד טוב זרות אימו אל האמת שבה צללתי והאמת שאין אמת אחת או שתיים ציפור בחל עם הידיים והשקר בחלוף והאמת שאתה היופי והיצר אז מי שולט הזמן הוא כתב חידה והאמת שוב מתפוצצת והאמת שאין אמת אחת או שתיים ציפור בחל עם הידיים והשקר בין חלום מחפש אותה בגשם הזמן חומק בתוך תרבות הכעס והאמת כבר מטושטשת והאמת שאין אמת אחת או שתיים ציפור בחל עם הידיים והשקר בין אמת, רק אמת, משם נצמח ונצליח. עשיתי נאוה פרץ בן שבת בתוכניתי צמיחה במסע החיים ברדיו החיים הטובים. חזרנו למאזינים שמצטרפים אלינו זה עתה. אנחנו עוסקים עדיין, צומחים וצומחים יחדיו
ברעיונות ונקודות, איך באמת להפוך את חיינו למסופקים יותר. אז אמרנו שאנחנו צריכים ללמוד להגיד לא, ואנחנו מתקדמים עם ללמוד לסלוח. ללמוד לסלוח, וואו, כמה זה קשה, נכון? מכירים את אותם אנשים שאומרים, אני לעולם לא אסלח לבן אדם הזה. אלה אנשים ששומרים טינה, ללמוד לסלוח. הרי אם הוא לא רוצה לסלוח לו, הוא בעצם לא פוגע בבן אדם האחר, פוגע בעצמו. אם אני סוחבת בתוכי כעס, שנאה וטינה כלפי בן אדם, אני פוגעת רק בעצמי ולא באף אחד אחר. הטראומות שנגרמות לנו על ידי אחרים עשויות להפוך לעול עצום שאנחנו נושאים בעצם על עצמנו מדי יום ביומו. חלקנו עשויים לחשוב שסליחה פירושה ויתור על כבוד עצמי. אך למעשה, המשמעות האמיתית של סליחה היא הצהרה שאנחנו לא מעוניינים לשאת בכאב ובאנישה העצמית, ואנחנו רוצים להמשיך הלאה. הטינה והכעס שלנו כלפי אחרים לא מענישים אותם בכלל, הם ממשיכים את החיים שלהם. הם את שלהם עשו והלכו הלאה. אלא הקנאה והשנאה משתלטים על אזורים פנימיים בגוף ובנפש שלנו, וחוסמים אותנו מהדרך אל העושר האישי, אל העושר הפנימי. ותובנות הסליחה, וואו, כמה שסליחה זה דבר חשוב. כמה שסליחה לסלוח לאחר. אתם יודעים שאנחנו עוברים הרבה הרבה הרבה, ואתם יודעים, כל אחד יודע שאנחנו עוברים כל כך הרבה דברים במהלך חיינו, במסע הזה, במסע הזה שאנחנו עוברים מהיום שהגענו לאוויר העולם. ויש לא מעט אנשים שלמקומות האלה שהם הגיעו אליהם, היו דברים שנעשו כלפם, אם זה על ידי ההורים שלהם או האחים שלהם, כל מיני אנשים שהיו בסיפור החיים שלהם. ואם אני מתבוננת על סיטואציה מסוימת שהייתה, אז אני יכולה לבחור לכעוס, למשל על הורה. נאמר, ואימא שלי הייתה חולה בילדותי, והמחלה שלה אילצה אותי לאבד הרבה מהדברים שילדים קטנים עושים, ולטפל באח קטן ולהיות אם צעירה. התחושה הראשונית שאנחנו בעצם חווים כשקוראים לנו מצבים מעין אלה, כמו המצב שקרה לי, זה לכעוס. למה? על כולם לכעוס. אוקיי, לכעוס על ההורים, לכעוס על אלוקים, על כל, למה זה קרה לי, למה הייתי צריכה את זה. זה הכעס הפנימי, ואז הכעס הזה מוביל לאני לא סולח. ממקום שאני לא סולח, אני בעצם תקוע. אני נמצא במצב של תקיעות, אני לא סולחת לאחר, אני בעצם נמצאת במקום של תקיעות, וכל הזמן בתוך תוכי, באיזושהי נקודה, יש את המקום הזה שהמישהו הזה פגע בי, ואני לא סולח לו. אוקיי, ומה הלאה? אז אני לא סולח לו, אז אני משאיר את זה בתוכי, ומה הלאה? זה חוסם אותי. זה חוסם אותי. בשיטת המסע של ברנדון וייס, בעצם היא מדברת, השיטה הזאת שאני מאוד מאמינה בה ואני עוסקת בה גם כן במסע, מי שרוצה שיקרא את הספר המסע, בעצם מדברת על לחזור לאותם נקודות, ובתוך המקום שקרה לי אותו דבר שאני כועס על בן אדם מסוים, להגיע למקום הזה, לסלוח לו שם, ואף לבקש את סליחתו, ולסלוח לו מהמקום שלי. לחבק את הכאב הזה, את כל מה שקרה, ומהמקום הזה לצאת החוצה ולצמוח. אני רוצה לומר שאני כן עברתי עם עצמי את התהליך הזה. ובתהליך הזה, שחשבתי שאני לא כועסת על אף אחד, וכן, היו בי כעסים שתקעו אותי בליצור קשרים עם אנשים קרובים לי, קשרים טובים, כי כל הזמן הייתה בי איזושהי נקודה שזכרתי להם, בתוך תוכי, אפילו שחשבתי שלא. אבל לא הבנתי למה אין לנו יחסים טובים, למה האנרגיות שלנו לא טובות ביחד, משפחה. ובאיזשהו מקום עשיתי את התהליך הזה, והגעתי למקום, ושם אמרתי, אני סולחת. אני סולחת. וחיבקתי את המקום הזה, את אותה ילדה שהייתי, את אותה ילדה, נתתי את ההוראות האלה
זה מה שהיה. אף אחד לא עשה לי את זה בכוונה. זה מה שידעו באותו זמן, בנקודת זמן, לעשות. והרבה פעמים אנשים, קוראים לנו דברים עם אנשים שהם לא מתוך רוע. זה ממקום שלהם קשה. זה ממקום שהם נמצאים בהם בחיים באותו הרגע. הרי כל ההורים שלנו, שאנחנו כועסים עליהם על דברים מסוימים, על מה אנחנו בעצם כועסים? הרי גם הם בעצמם נמצאים באותה סיטואציה שהם לא יודעים איך להתמודד איתה. המצב הוביל אותם להיות באותה סיטואציה. אז מה שווה לי לשאת בתוכי את כל הכעס והטינה והכאב הזה? זה מה שהצמיח אותנו. כל דבר שקרה לנו בחיים שלנו, ההורים שלנו, המשפחה שלנו, מישהו שאנחנו מרגישים כעס כלפיו, מהמקומות האלה בעצם צמחנו. מהמקומות האלה למדנו וצמחנו. ואנחנו צריכים ללמוד, לסלוח. ולא פעם בשנה ביום כיפור לבקש את אלה שהולכים לבית הכנסת, לבקש את הסליחה בבית הכנסת וזהו, ונראה לכם שנגמר, ואתם חוזרים הביתה ועדיין כועסים על אותו אחד, וכשאתם רואים אותו, אתם יודעים מה הוא עשה לי? בואו נשחרר את זה, חברים. בואו נשחרר את הטינה, את הכעס מתוכנו, ונמשיך ונתקדם הלאה. אני רוצה לומר לכם, כאשר אני למדתי את זה, עברתי תהליכים מדהימים עם עצמי, ואחד התהליכים המדהימים שעברתי עם עצמי, זה שגם אנשים שבאמת ובאמת אבל, פגעו בי ללא סיבה. סתם מתוך קנאה, או מתוך זה שהם, לא באתי להם בטוב, מכירים את זה? אני די בן אדם בולט, די בן אדם דומיננטי, בן אדם מאוד אסרטיבי בהרבה סיטואציות שאני עושה בחיים. כל חיי עסקתי בתחומי הניהול, ולא תמיד אני באה לאנשים בטוב, כמו שאומרים. ואנשים האלה ניסו לפגוע בי בכל מיני דרכים. אין בי ליבי על אף אחד מהם, ואני פוגשת אותם ואני מחייכת אליהם, ומה שלומכם, ומה נשמע, וממשיכה. מתקדמת הלאה, למרות שאני יודעת שהמעשים שהם עשו, הם מעשים שבאמת ניסו לפגוע בי בכל כוחם. אז אין בליבי, ואני נקייה, והכי כיף לי, אני נקייה ומאושרת ולא כועסת, ואין לי טינה. ועבר, נגמר, זהו. ממשיכים הלאה, צומחים מכאן, אין טעם להשאיר בתוכנו את כל הכעסים האלה שיש לנו. ממשיכי הלאה על עוד נקודה שצריכה לגרום לנו לאושר. מדי פעם, התנתקו מכל הטכנולוגיה, קחו לכם איזה יומיים במדבר או לא יודעת איפה, תתנתקו מהכל ותתחברו לעצמכם. תראו כמה זה נפלא להתחבר. אני עושה את זה. אני נוסעת לפסטיבלים ככה במדבר, 3-4 פעמים בשנה. מתנתקת, ואם אין את האפשרות הזאת, פשוט מצאו לכם משהו שאתם יכולים להתנתק. למרות שזה אולי ככה באמת מרגיש טבעי לרבים מאיתנו כיום, בני אדם לא נועדו לבלות את היום שלהם, רכונים מעל מסך מחשב, או יישובים באותו המקום. אנחנו אמורים לבלות זמן בחוץ, הרחק מקרינת הטלפונים הסלולריים, וכל ציוד המסכים שלא יהיה. אם אתם רוצים למקסם את הפוטנציאל שלכם לאושר, בלנו בחוץ עד כמה שניתן מדי יום. תהלו, הולכו ברגל, תלכו קצת ברחוב, תפגשו אנשים. תחנו אפילו את הרכב קצת רחוק מהבית ותצאו לסיבוב הליכה ברגל, סיבוב בגינה, בערב. החוקרים באמת מציינים את הנושא הזה, שחמש דקות אפילו בחוץ לבד, בלי שום טכנולוגיות, יכולות לשפר פלאים את מצב הרוח שלנו, ובהמשך לכך גם את ההערכה העצמית שלנו. אני אומרת לכם, היום, מה שאנחנו עושים לילדים שלנו, שהם כל היום יושבים מול מסך הטלוויזיה, והפלאפון, והאייפון, ומשחקים, ומה שלא יהיה, אנחנו מרחיקים אותם, להגיע לעני הפנימי שלהם, ואם יש לכם אפשרות, ויש לכם את השעה הזאת ביום, תוציאו אותם שאתם חוזרים הביתה עכשיו, במיוחד מהחופשה. כי גם לצערי היום מערכת החינוך כולה טכנולוגית, והם גם יושבים מחשבים בכיתות. צאו לכו לים אם אתם גרים קרוב, לכו ברגל, רכבו על אופניים, שחקו כדורסל בחוץ, שחקו כדורגל בגינה, אני לא יודעת מה.
תתנתקו מהטכנולוגיה. אני לא אומרת 5 דקות ליום, אני אומרת שעה ליום. תתנתקו מהטכנולוגיה הזאת. תנתקו את הסביבה שלכם מהטכנולוגיה. תנשמו אוויר. תעלו על איזה הר. ישבו שם לבד. 10 דקות, 15 דקות, תתנתקו, לא במקום שיש טלוויזיה שמרצדת ואתם שומעים את החדשות. שם. צאו, תהנו לכם, תהנו מהחיים, מהאוויר, ממה שיש לראות, תתנתקו מהטכנולוגיה. ואם ההתנתקות הזאת מהטכנולוגיה שאנחנו צריכים לדעת לבחור נכון, אנחנו נצא לשיר, לבחור נכון של אמיר דדון, ושימו לב שבשורה שאמיר דדון ישיר עכשיו, יש משפט שאומר, אתם יודעים שההמצאה של הפייסבוק, המטרה שלה הייתה ליצור המון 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 חברים. זאת הייתה מטרת הפייסבוק. מהו? מקום חברתי, ליצור קשרים חברתיים. אך לצערי, זה הפוך הוא. מאז שנוצר הפייסבוק, יש לנו חברים דמיוניים בפייסבוק. אין לנו כמעט חברים אמיתיים שאנחנו נהנים לרוץ, לשחק, לשבת, לצחוק איתם. כי חברי פייסבוק זה לא חברים אמיתיים. אז פספסו את המטרה. בואו נצא ביחד בלבחור נכון של אמיר דדון, באהבה. בסוף הכל מתנקז אליי, עניין של זוויות, אני לא מבין רמזים אולי, צבעים ואותיות, מבט חטוף אל עצמי ודי, רק לא להסתכל, מה שבפנים כבר בפנים מדי, קוראים לזה הרגל. מתי אלמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב בלי להביט שוב לאחור, לבחור נכון. אותו הכל מדבר אליי, פוגש בי בלילות, הולך מבלי להבין לאן, האם ידע לחזור, מבט חטוף מסביב ודי, יותר כבר לא אפור, יש ילד שמסתכל עליי, קוראים לזה לגדול. מתי אלמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב בלי להביט שוב, הכל מתחבר אליי, עניין של חלומות, אני מתעורר בדיוק בזמן, אולי אוכל לזכור. אומרים יש מי ששומר עליי, נותן לי את הכוחות, עוד לא מצאתי תשובה, אבל קוראים לזה לחיות.
חזרנו ואנחנו ממש דקה לסיום, אז לא הספק להגיד את הכל, אבל אנחנו צומחים, אנחנו צומחים ביחד, כל תוכנית אנחנו נמשיך ונצמח ביחד, אז עוד שתי נקודות שנגיד אותן ונסיים את התוכנית שלנו, האחת באמת, נסו דברים חדשים, כל הזמן אני אתעכב את זה בתוכניות הבאות, נסו דברים חדשים בחיים שלכם, אבל הכי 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 חשוב לי לסיים את התוכנית ולומר לכם, הזכירו להשתקפות שלכם במראה מדי בוקר כמה אתם אוהבים את עצמכם, כמה אתם נפלאים, כמה אתם מיוחדים וכמה אתם אוהבים את עצמכם. אז הדרך אל האושר היא ארוכה והיא לא פשוטה, אבל אם תתרגלו את הדברים האלה כל הזמן, אתם תגיעו לחיים של אהבה עצמית, סיפוק עצמי ותחושה טובה של אושר. אז נהניתי להיות איתכם כאן היום בתוכניתי צמיחה במסע החיים, ברדיו החיים הטובים. היה תענוג להיות איתכם, מזמינה למי שרוצה לקרוא ולהתאשר בעוד ועוד, לקנות את הספר שלי, צמיחה במסע החיים, תמצאו את זה בפייסבוק, להיכנס אליי, באתר, סליחה, להיכנס אליי לפייסבוק נווה בן שבת פרץ, אנגלית, עברית, לבקש חברות, וזהו, אז להתראות וניפגש בתוכנית הבאה, היה לי כיף איתכם. אם תלכי לי בשנייה עולמי יקרוס, ואם אלך לך תצטערי על הזמנים בהם היינו יחד ושתקנו. הימים עוברים והשנים רצות, ילדים הולכים, אמהות בוכות, תגידי מה פה חשוב באמת. כמה נתעסק עוד בכיף, וכמה נתעכב עוד על השונה, ואיפה לא היינו מי שאנחנו באמת. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת. ילדים הולכים, אמהות בוכות, תגידי מה פה חשוב באמת. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת. ילדים הולכים, אמהות בוכות, תגידי מה פה חשוב שנים רצות, ואיפה